לתיקון השמות של הנפטרים בדף הזה, ולרפואת פואד בן זילפה, רוזה נוזה בת ג'מילה, רחמים בן קדן, שושנה בת ריקה. זאת, ברוך השם, הדרשה השלישית שלי להיום. יש עוד אחת אחרי זה גם כן בחולון פה, רחוב מקלף 16, קריית בן גוריון, ב7:30, מי שמעוניין. קודם כל, אשריכם שביום הזה, שהפארקים פה מלאים וכו', אתם באים לשמוע דברי תורה. זה דבר שמעורר זכות גדולה על עם ישראל, שבשעה שאנשים עסוקים בענייני העולם הזה, אנשים באים ביום חופש שיש להם ויושבים ולומדים. אמר פעם איזה אדם גדול, הרי כולנו יודעים שאדם מגיע לשמיים, השאלה הראשונה ששואלים אותו, האם קבעת עיתים לתורה? והגמרא במסכת יומא, הגמרא מעלה שם שלושה סוגי אנשים שמגיעים ליום הדין. כן, אחד יפה, אז משווים אותו ליוסף, אחד עשיר, משווים אותו לרבי אלעזר בן חרסום, ואחד עני, משווים אותו להלל הזקן. מכירים, זו גמרא מפורסמת. כשאדם אומר, הייתי עסוק, עשיר, פועלים, משרדים, פגישות, איפה היה לי זמן ללמוד תורה? היה לי אנשים, אחריות, לחץ. לא יכולתי, זה לא שאני לא אוהב תורה. מאוד אני אוהב תורה. אבל אני עבד. אני מאכיל משפחות, אני תומך בכולל, אין לי ברירה. הרב פסק לי, אתה צריך לעבוד. באתי לרב, אמרתי לו, אני רוצה למכור את העסקים ולשבת ללמוד. אמר לי, לא, אתה תפקידך לתמוך באברכים, בעמלי תורה. הרבה פעמים אנחנו רואים את המציאות הזאת. אז אני פטור. הקרבתי את חיי למען הציבור. אז מה אתם שואלים אותי אם קבעתי עיתים לתורה? נכון? יש לו אחלה טענה. טענה יפה, אבל אינה עומדת במבחן המציאות. מתי הטענה הזאת תעזור לאדם? יגידו לו, בימים שהיה לך חופש, בוא נראה באמת מה עשית. ימים שעבדת, פגישות, פועלים, ריצות, טיסות, מבינים. הקרבת כמו שאתה אומר. אבל בוא נבדוק יום העצמאות, לא יודע, היה לך חופש, עבודה, מקום סגור, או כל מיני ימים אזרחיים, או בחגים, או חול המועד. בוא נראה כמה תורה למדת. אם למד הרבה תורה באותם ימים, יחשב לו כל הימים שהוא היה אנוס בעבודה כאילו שעסק בתורה. ואם בימים של החופשות הוא היה בפארק מנפנף במנגל, יגידו לו, כל כולך שקר. מה אתה מספר לנו סיפורים? הנה היה לך יום ללמוד תורה, מה עשית? שיחקת כדורף, שש בש. מה אתה מספר לנו? אני אוהב תורה, אני אנוס, הקרבתי את עצמי. הנה, יום חופש. מילא, בסדר, אתה יש לך קצת זמן, משפחה, אתה יושב איתם, פיקניק, אוכל עצמה, בסדר, מבינים. אבל מה עם רוב היום? 5, 6, 7, 10 שעות היה לך לעמוד בתורה. מכאן רואים מי אתה. מכאן רואים מי אתה. ולכן זה מעורר זכות גדולה, שבאים אנשים בכל זאת, ביום חופש שלהם, יושבים ושומעים דרשות, עוד דרשן ועוד אחד, זה דבר גדול מאוד. דבר גדול. בכל אופן, בשמיים דנים את האדם, משווים אותו להלל הזקן. יש לנו צ'אנס לעמוד נגד הלל הזקן, מי שמבינינו אני. יראו לו עכשיו את הלל הזקן, שהיה ככה בערובה, בשבת, קופה, השלג כיסה אותו שם בגליל, בצפון. היה עומד למות עוד רגע, בתוך שהוא היה שקוע בשיעור של שמעיה ואבטליון, חיללו עליו את השבת, פיקוח נפש. קודם כל, אתם יודעים, בכל סיפור בגמרא יש עומק גדול. תמיד, רוב האנשים שמתי לב, לא שמים לב לעומק של הסיפור, חזק וברוך. לא שמים לב. למשל, הסיפור הזה עם הלל הזקן. יש כאן כמה דברים שלומדים עליהם לחיים. דבר ראשון, שהוא היה כל יום הולך חוטף עצים, מביא חציים לבית המדרש, חציים לעצמו, מזה היה הוא מתפרנס. ויום אחד הייתה סופת שלגים והיה הרבה שלג, והוא לא יכל לחטוב עצים. הוא בא לבית המדרש, ולא נתנו לו להיכנס. איך ייתכן כזה פשע? מה זה, זה צ'ח צ'ח מהרחוב?
זה בן אדם תלמיד חכם, עני, מסכן, עובד, עורק את עצמו כל יום, מביא עצים לבית המדרש, מה, השומר לא ראה שיש ערימת שלגים ואי אפשר היום לחטוב עצים? היה אומר לו, יאללה, כנס. קודם כל רואים מכאן את היושר של השומר. איזה יושר, תראו איזה דבר מדהים. לא נושא פנים לאף אדם, אדוני, אני עובד פה. אמרו לי, רק מי שמשלם נכנס. אי אפשר לשלם, לא בעיה שלי, אני לא הבוס. זה דוגמה ראשונה. הנכד של חוני המעגל, אבא חלקיה קראו לו. כתוב שלא היה יורד גשמים, היו באים אליו, הוא היה מדבר עם השם, והיה יורד גשם. פעם אחת שלחו לו נציגים מהבית דין, וראו אותו חוטב, הוא היה בשדה, היה חורש, זורע, מנקש עשבים. אמרו לו, כבוד הרב, אין לנו גשם, יש צרה, יש בצורת. באנו לדבר עם כבודו, לא היה עונה להם. הם מדברים איתו, לא עונה להם, איך יכול להיות כזה דבר? בינן, אתה רב גדול, אתה עובד עכשיו בגינה, בא איזה מישהו, קורא לך, רבנים מהבית דין. לא עכשיו איזה פושע מדבר איתך ואתה מתעלם ממנו. שני רבנים מהבית דין מדברים איתך, הוא לא עונה להם. דבר שני, אחרי שהוא סיים לעבוד, הוא התפנה אליהם לענות להם. אז שאלו אותו, למה לא ענית לנו? הוא אומר, אני לא רוצה לגזול מהבעל הבית שלי. אני אתחיל לדבר איתכם עכשיו שיחה של דקה שתיים, זה גזל. גזל. נכון או לא? אז כבר תראו איזה יושר. לא, בסדר. אז הוא לא רוצה. אז לקחו אותו הביתה, אשתו יצאה לקראתו, מקושטת. הם לא האמינו, מה עכשיו, מה זה פה חג? מה התלבשה ככה לכבודו? לא יודע, התאפרה, יצאה לכבודו. אז אמרו לו, אחר כך שאלו ככה, היא עלתה קודם, והוא הלך אחריה, והם הלכו אחריו. אז הם שאלו אותו, כבוד הרב, שאלנו אותך, לא דיברת איתנו, אמר להם גזל. שאלו אותו עוד שאלה, אמרו לו, ממתי אדם הולך אחרי אישה? כתוב שאדם לא ילך אחרי אישה ברחוב, אפילו אשתו. זה מרית עין, זה לא צנוע. מה, למה אשתך הלכה ואתה הולך אחריה? קודם כל, אתה היית צריך לעלות והייתי לך אחריך. אז מה הוא ענה להם? מה אתם רוצים, שאני אלך ראשון, היא תלך שנייה ואתם תלכו אחרי אשתי? זאת אומרת, הוא היה אדם ישר, לא צבוע. לא מה שנקרא בימינו פוליטיקלי קורקט. בלוף, רקוב מן היסוד, כמו שיש אנשים היום. כל כולם שקר עם כל הגלימות שלהם והכל. הכל רמאות. הוא היה ישר, הוא לא יכול להוציא שקר מהפה. מה הוא אמר להם? אז מה עדיף? שאתם תלכו אחרי אשתי? זה שני רבנים מהבית דין, לפני 2,000 שנה, מחיי מתים. מה זה אנשים? זה סתם? זה 1,000 רבנים לא ישבו לאחד מהם היום. 1,000. זה שני אנשים מהבית דין, באים נציגים של הבית דין, שלחו אותם במיוחד לאחד שמחולל ניסים, שמוריד גשמים. אז מה הוא אומר להם? עדיף שאני אלך אחרי אשתי ויסתיר אותה מכם, מאשר אתם תלכו אחריה ותסתכלו עליה. מה הבנו מכאן? שיכול להיות אדם מחיי מתים, ועדיין יש לו תאוות של אדם פשוט מהרחוב. ומה הדבר השלישי? הדבר השלישי, הם שאלו אותו, אבל למה אשתך התקשתה לכבודך? אמר להם שלא אתן את עיניי באישה אחרת. אם אשתי לא תהיה יפה בשבילי, אני אהיה פושטק ברחוב, אלך לחפש נשים. אני אסתכל על אישה אחרת. מה ראינו מכאן? שהוא מודה. שהוא מדבר עם השם ויורד גשם במקום, דבר שאף אחד לא עשה ב-2,000 שנה האחרונות, רק הוא והסבא שלו חוני המעגל, והוא אומר לך, אני יש לי תאווה של פרחח מהרחוב. אם אשתי לא תהיה יפה, אני אעשה עבירות. זה ראיה לכל הנשים שאומרות, אני כבר מכיר אותי, אוהב אותי, אני לא צריך עכשיו להתגנדר בשבילו. שטויות, זה לא נכון. כתוב דיין שמצילות אותנו מן החטא, זה גמרות מפורשות. הנה שלושה דברים שהרבה לא שמים אליהם לב. אבל מה הדבר הכי, הכי מהמם בסיפור? מי יכול להגיד לי? בוא נראה מי פיקח פה. מכל הסיפור הזה, יש דבר אדיר פה שעכשיו אם אנחנו נבין אותו, נתעלף. מכל הסיפור הזה, מה הדבר הכי מדהים שאפשר ללמוד? מה? הביא להם גשם. הוא התפלל ואשתו, ירד גשם אחרי רבע שעה. נו. זה כל זה יפה, אבל
אלה דברים יפים מה שאתם אומרים, אבל מה הדבר הכי מדהים בסיפור? אני אולי אגמור את הקפה עד שאתם תיתנו תשובה. חתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני אגיד לכם מה הדבר הכי מדהים. אדם במדרגה כזאת של קדוש וטהור וישר ונקי כפיים ובר לבב, נכד של קדושים, חוני המעגל סבא שלו, הוא מדבר עם השם במקום יורד גשם. זאת אומרת, אין אדם יותר במדרגה ממנו. מה היה העבודה שלו? העבודה של ערבי בשדה, מנקש עשבים, פועל, מקבל 20 שקלים לשעה. אתם מכירים היום איזה בבא, אז אני מדבר על המזויפים. בבא מזויף, שיהיה מוכן להיות פועל בשני 20 שקלים לנקש עשבים במושב? אם היום היה אדם כזה שמדבר עם השם ומוריד גשם, 100 מיליארד דולר היה לו מזומן בחשבון. 100 מיליארד דולר היה לו. הוא כל היום היה עושק את הציבור. מה? כל מי שבא אליי נושע. מילא הנוכלים עושים מיליונים ומרמים את כולם. זה לפחות מביא תוצאות. הנה בוא תראה. בצורת 6 חודשים לא ירד גשם? תבוא עוד רבע שעה תראה איך יש פה מבול. ויורד גשם. יורד גשם. מה זה אומר? שזה לא הקליט עד עכשיו? אוקיי. נבלתי. הייתי צריך עכשיו להתחיל את הכל. הבן אדם הוריד גשם במקום, והוא פועל בשדה. איך ייתכן כזה דבר? 50 שמשים היה צריך להיות לאחד כזה. כל מקום שהיה הולך נשקים לו את היד. איזה בעל הבית היה מעיז להעסיק בן אדם כזה בשדה? הוא אומר לו, עזוב, אני אשלם לך משכורת, לך תלמד תורה. עובד למחייתו. פלא פלאים, זה גמרא מדהימה הזאת. יש כאן 3 פצצות אטום בסיפור הזה. אחד, השליחים של הבית דין, יש להם תאווה של אדם רגיל. 2, אני, שמדבר עם השם ומוריד גשם, אם אשתי לא תהיה כמו שאמרנו, אני יכול חס וחלילה לפזול אחורה, אחרת. ודבר שלישי, עם כל גדלותי, אני פועל פשוט בשדה, עובד ומרוויח לפי שעה, קבלנות. זה כבר אין היום בעולם. אין היום אדם שמודה שיש לו תאוות, ואין אדם שמודה כך וכך, ואין אדם שיש לו כוחות שיהיה מוכן לעבוד פועל בשדה של מישהו. אין כזה אנשים. אפילו עזוב, אדם פשוט היום לא רוצה להיות פועל. פעם היה איזה רב אחד חשוב, הוא בא לבקר את הבן שלו בישיבה. הוא הגיע לישיבה, והוא ראה שיש איזה בחור בישיבה, ישיבה תיכון, לא יודע, כיתה י' א', כיתה י' ב', הוא ראה שיש איזה בחור אחד בישיבה שכל הבחורים מסביבו. כאילו, אתם יודעים, כזה קריזמטי, מושך את הקהל. אז הוא שאל את הבן שלו, מה מיוחד בבחור הזה? הוא תמיד חכם? הבן שלו אמר, לא, לא משהו מיוחד. רגיל. הוא אומר לו, מה, הוא בן של איזה גביר עשיר? הוא אומר, לא, לא, ממוצע. אז מה מיוחד בו שכולם מסביבו? לא תלמיד חכם ולא עשיר, אז מה כן? אז הוא אמר לו, הוא ענב. יש לו ענבה. אז הוא לא מחזיק מעצמו. אז האבא שלו אמר לו, פשיטה, על מה יתגאה? הוא לא גאון בתורה ולא מלא בכסף, אז על מה יתגאה? על מה? על השעון שלו, על החולצה, על מה יתגאה? מה, זה שיודע לבנות בכדור? מה יש לו להתגאות? אין לך לא זה ולא זה. מילא עולם השקר מחזיקים טובה וכבוד לעשירים. עולם האמת מחזיקים טובה לתלמידי חכמים. אבל פה אין לך לא את זה ולא את זה, אז על מה תתגאה? אתה לא יכול להתגאות על ליבה דה שקר, אתה לא יכול להתגאות על ליבה דה אמת. אחרי שהוא הלך, בא ראש ישיבה, ואמרו לו, לראש ישיבה היה כאן אבא של זה, הרב הגדול, והוא אמר כך וכך. אז הוא אמר, אני לא מסכים איתו, אני חולק עליו. כמה שאדם יותר קטן, לפעמים יש לו יותר תאווה להתגאות. כתוב מפורש, אחד הדברים שהשם שונא, זה דל גאה. דל, הכוונה אין בו כלום. דל גאה.
כל הגאוותנים השם שונא אותם. זה פסוקים מפורשים. גבה הלב אותו לא אוכל, אין אני והוא יכולים לדור באותו מקום. יש הרבה פסוקים על זה. מן דמתייער אפילו על אנשי ביתו, אנשי ביתו לא סובלים אותו. יש הרבה ראיות בחז"ל. תסתכלו באורחות צדיקים, שער הגאווה, זה הפרק הראשון. הוא מביא שם לפחות 20 ציטוטים. מה השם חושב על אדם גאוותן? ובסוף כתוב, ראיתי בראשית חוכמה, זה מופיע בגמרא, שאחד שהוא דל גאה, כמו שלמשל זקן מנאף. גם מי שצעיר שמנאף, השם לא סובל אותו. רשע מרושע, מה? אז למה כתוב זקן מנאף? כביכול, חצוף שכמוך, אתה כבר בן 80 עוד מעט, אתה עדיין מנאף? זאת אומרת, אם היית בן 40, זה כן בסדר? ודאי שלא. אבל קל וחומר. אותו דבר פה, מילא היית תלמיד חכם ואתה גאוותן, עדיין אתה מאוס בעיניי, אבל לפחות אני מבין מאיפה זה בא. אתה איזה מיליארדר, ואתה מתגאה, לפחות אני מבין מה גרם, אבל אין בך כלום, לא טעם ולא ריח, ואתה מתגאה? אז מה השאלה? פעם בא אחד לגאון מווילנה, אומר לו, כבוד הרב, יש איזה פלוני אחד מדבר נגדך בכל העיר. אז הגאון מווילנה אמר לו משפט. הוא אמר לו, מעניין, אני לא זוכר שעשיתי טובה לאדם הזה. מה היינו חושבים? יש לך אדם שונא, מדבר נגדך, אדם שאוהב אותך, הוא מדבר בעדך, בלי קשר לנתונים ולאמת. זה כבר ראיתי במשך השנים. מי שאוהב אותך תמיד יגן עליך, ומי ששונא אותך תמיד ימצא בך גנאי. בלי קשר מה אתה עושה לטוב, לרע, זהו זה. הוא גיבש את דעתו לגביך. אתה בשבילו גיבור, תמיד הוא ימצא איך להציל אותך. אתה בשבילו רשע, תמיד הוא ימצא איך לקבור אותך. זה המציאות. בודדים הם האנשים שהאמת היא מעל האינטרס האישי, או מעל פרוטקציות, או קרבה. כמה הורים שקורא להם המלמד בבית הספר בגלל שהבן שלהם ניקה איזה ילד אחר, כמה מהם אומרים הבן שלי השם? בודדים. רוב האנשים עושים הכל כדי להרגיד שהילד השני הוא לא בסדר. זה הוא השם. אפילו שבתוך תוכו, אם תחקור אותו באמת, הוא יודע שהבן שלו זה הסיבה לבעיה. אבל מה? הוא לא יודע בעולם. לא יודע. לא מסוגל להודות. נחזור לעניין. יש גמרא, רבי עקיבא היה צריך כסף לישיבה, לתלמידים שלו, ולא היה כסף במצוי. מה עשה? הלך לגויה אחת, מטרוניתה, איזו עשירה אחת, שהיא נותנת הלוואות, וביקש ממנה הלוואה. אמרה לו הגויה, ומי ערב? מי ערב? פעם שהיה בא עני לפני 2000 שנה בזמן הגמרא והיה מבקש הלוואה, אז כתוב בתורה שמצווה, מצווה לעזור לבן אדם, לתת לו צדקה, לתת לו הלוואה, למצוא לו עבודה, זה מדרגה הכי גבוהה, מקור פרנסה, ככה הוא לא מתבייש. מצווה להלוות. אבל אחר כך האמונה של האנשים ירדה עם הדורות, ואנשים לא רצו להלוות, למה עוד מעט שנת שמיטה? עוד שנה, שנת שמיטה, זה יבוא יגיד לי, אני, היי, נשמטתי, אני לא חייב לך כלום, היה שנת שמיטה, נכון? אז לא רצו להלוות יותר. אז בא הלל, תיקן פרוסבול, שיעשו דרך בית דין. בית דין זה בית דין, אתה לא שומט שום חובות. אתה חייב לבית דין שחייב לי. אני נתתי לבית דין שנתן לך, ככה זה הולך דרך מתווך, בית דין. טוב. אחר כך, רבו הרמאים. כתוב בתורה, לווה רשע ולא ישלם. למה כתוב בלשון, לווה רשע ולא ישלם בעתיד? בינתיים עוד הוא לא רשע. בתורה משמע שהוא עכשיו רשע, בזמן ההלוואה. אבל הוא רק עוד שנה לא ישלם. ההלוואה היא לשנה, נכון? כתוב לווה רשע ולא ישלם. היה צריך להיות רשום, הלווה רשע ולא שילם. הלווה ולא שילם רשע. אבל למה כאן כתוב לווה רשע ולא ישלם? התשובה היא רבותיי, אסור ללוות כסף
אם אין לך תוכנית איך לשלם, אתה עכשיו עומד לפתוח מסעדה נגיד, צריך, לא יודע, 100,000, צריך 100,000 שקלים, אתה בא לאיזה דוד גביר, דוד, תלווה לי, אני צריך. אומר לך הדוד, אין בעיה, אני אלווה לך, אבל אם לא תצליח במסעדה, מה יהיה? השם יעזור, למה אתה מדבר שלילי? אני ארוויח, אני אצליח, ואם לא? יש לך יעלומים בכספת? יש לך מכונית? התנורים פה שווים משהו? תן לי תוכנית. אם אין לך איך לשלם, יש לך מה למכור, יש לך מה לתת לי. אם כן, מותר להלוות, אם לא אסור. מה אתה לובה כספים? אתה לוקח הרפתקאות על כסף, על דם של מישהו אחר? אסור לך את זה. לווה רשע ואין לך תוכנית איך לשלם, אתה כבר עכשיו רשע. כמו, ולרשע אמר השם, למה תקה רעך? לא למה הקית את רעך. רק הרמת את היד, אתה כבר רשע, עוד לפני שנגעת בו. עכשיו, שתרביץ לו זה קל וחומר, בנו של קל וחומר. רק עשית ככה, אתה כבר נחשב רשע. עוד לפני שהקית. משמע, אם עצרת את עצמך, אתה עדיין רשע. פלא, לא? ולרשע אמר השם, למה תקה? למה אתה רוצה להקות? בקיצור, רבי עקיבא צריך הלוואה, הוא בא למטרונית הזאת. היא שואלת אותו, ומי יהיה ערב? רבי עקיבא הוא אדם ישר, הוא לא מספר לה לוקשים. אומר לה, השם יהיה ערב. אין ערבים אחרים. אין לי תכשיטים, אין לי שעונים, אין לי מכוניות, אין לי סוסים, אין לי כלום. אני צריך הלוואה לתלמידי ישיבה. גויה! אומרת, ומי יהיה ערב אם לא תשלם? אומר, השם יהיה ערב. ומה, אם היום תבוא עכשיו למנהל בנק פה בארץ, חילוני, עזוב גויה, חילוני או חילונית, בעלת בנק, ותבוא, תגיד לה, אני צריך עכשיו 100,000 שקלים הלוואה לחודשיים, לשלם לאברכים. היא תגיד, איך אתה מבטח את ההלוואה? אין לי איך. אני סומך על השם, אז מה היא תענה לך? אז לך להשם שייתן לך הלוואה, מה אתה בא אליי? למה אתה צריך לבוא אליי בשביל שאם לא תשלם, השם ייתן? לך כבר להשם שייתן לך, אם הוא כזה טוב אליך ואתה סומך עליו, שהוא ייתן לך את הכסף, מה באת אליי? אני בכלל לא דתייה, נכון או לא? אבל הגויה לא הייתה כזו מתוחכמת, והיא אמרה לו, בסדר. היא נתנה לו את ההלוואה, וכשהגיע מועד הפיראון, מה אתם אומרים, רבי עקיבא שילם או לא? יפה מאוד, אמר החכם פה שהוא נהיה חולה, לא הרגיש טוב, נפל למשכב, הוא לא יכול היה ללכת. מה עשתה הגויה הזאת? הלכה לשפת הים, מצאה אוצר. שמעו את הסיפור, תראו איך בתוך הסיפור יש פרטים שאנשים לא שמים אליהם לב. היא מצאה אוצר, אחרי כמה חודשים רבי עקיבא הופיע ובא לשלם לה להלוואה. מה היא אמרה לו? זה כבר שולם, הערב פרה לי את החוב. משהו פה לא מסתדר בסיפור. אם זה היה קורה היום, מה הגויה הייתה אומרת? איפה היית עד היום? אתה לא מתבייש? אתה רב אתה? היית צריך לבוא לפני 3 חודשים, מה אתה מופיע עכשיו 3 חודשים באיחור? ואם הוא היה אומר לה, רגע, אבל השם כבר שילם לך, קיבלת כסף, מצאת אוצר, ככה מדברים ברחוב. מה היא הייתה עונה? מה זה שייך אליך? מה, אתה יכול להוכיח שזה בזכותך? מצאתי אוצר. נכון? אבל היא לא אמרה את זה, שימו לב. הגויה הזאת הייתה לה יותר אמונה מכולנו ביחד. תכף אני אוכיח לכם שכן. כשרבי עקיבא בא ונתן לה את הכסף, היא אמרה לו, שילם, השם כבר שילם לי. תראו איזה אמונה היה לה. היא לא ניצלה אותו. אבל יותר מזה, היא הלכה, הביאה לו את העודף. היה שם מיליונים של דולרים, זה היה מלא באבנים טובות, מרגליות, יעלומים. היא הורידה את הסכום ונתנה לו את כל השאר, את כל היעלומים והאבנים הטובות. תראו איזה אמונה היה לגויה הזאת. אוי לנו מיום הדין, אוי לבושה ואוי לחלימה. הגויה הזאת, גויה, לא יודע אם יש לה חלק לעולם הבא הגויה הזאת, אולי אחרי המעשה הזה כן, לא יודע. הגויה הזאת שאין לה תורה ולא למדה בישיבה, ואין לה זקן ופאות, ולא יודע מה. גם היא ידעה שזה מהשם, גם היא נתנה לרב הלוואה בשביל התלמידי ישיבה בלי ערבים, היא שמחה לקדוש ברוך הוא, וגם שהיא קיבלה, היא תלתה את זה, כאילו זה בזכות של הרב השם נתן,
וגם נאה דורש נאה מקיים, היא גם החזירה לו עודף. זאת אומרת, לגויה לא היה אחוז אחד ספק שהכל מעט השם. וזה גויה רומאית. רומאים היו נאצים. היו הורגים אנשים, מוצאים את התינוק מהבטן והורגים אותו במקום. כאלה רעים הם היו. והיא עברה את כולנו ביחד. הבנתם איזה מוסר אפשר ללמוד מהסיפורים האלה. חייב לזעזע אותנו. תראה איזה יושר. היא הלכה, הביאה לו עודף. איך אפשר שלא לפקוט? אחד בא לסטייפלר, לחפץ חיים, סליחה. אחד בא לחפץ חיים לפני 100 שנה. אומר לו, כבוד הרב, כתוב בזוהר, שאם אדם עושה מצווה שלא לשם שמיים, כבוד, כסף, נגיעות, יצא לו מזה משהו. רוצה להרשים את הרוסתו, רוצה להרשים את ההורים של אשתו, לא יודע מה, כל אדם ומה שהולך לו בראש. הרבה מהדברים שאנחנו עושים זה לא לשם שמיים. הרבה מהאנשים היום הם דתיים רק בגלל מה יגידו ברחוב. לא בגלל שהוא מאמין בהשם. מה יקרה עם השינוחים של הילדים? לא נעים מאשתי. לא נעים מהרב שלמדתי אצלו. כל אחד והשיקולים שלו. זה לא באמת לשם שמיים. וגם הרבה פעמים שעושה מצווה זה של הכסף. תגיד לו לא תקבל כסף, הוא לא בא. אתה רואה שזה לא בשביל המצווה, זה רק בשביל הכסף. שומעים? בקיצור, בא אחד לחפץ חיים, אומר לו, כתוב בזוהר שאם אדם עושה מצווה שלא לשם שמיים, אין לו כלום במצווה הזאת. זה הולך לסטרא אחרא. מחזק את הסטרא אחרא בעולם. כל מצווה שהאדם עושה שלא לשם שמיים, זה כלום לפי הזוהר. אומר לך חפץ חיים, בשביל מה אנחנו דתיים? בזבוז זמן. אנחנו יכולים לעשות מצווה לשם שמיים היום? מסירות נפש, כמו שהיה פעם? בשביל מה אנחנו דתיים? 80% מהמצוות שלנו זה לא לשם שמיים. הלוואי שנעשה כמו שצריך. אז בשביל מה אנחנו דתיים אם הכל הולך לסטרא אחרא? בשביל מה טוחנים מים? קושייה או לא? מה אתם אומרים? זה היה לפני 100 שנה, היום הוא צריך לשאול את זה 500 פעם, את הקושייה הזאת. איך העולם מדרדר ב-100 שנה. נתן לו החפץ חיים משל נפלא. נפלא, ממש רק בשביל זה היה שווה לבוא היום. שמעו מה הוא ענה לו. אמר לו החפץ חיים, מעשה באופה אחד. מעשה אמיתי שהיה. שהיה אופה, היה לו מאפייה, במלחמת העולם השנייה. או הראשונה, הראשונה כנראה, חפץ חיים זה הראשונה, כן. במלחמת העולם הראשונה, הייתה לו מאפייה, לפני שפרצה המלחמה. יום אחד הוא בא אליי לבקש ברכה על הפרנסה. שאלתי אותו איך הפרנסה, אמר על הפנים, גרוע מאוד. שאלתי אותו למה, אין לקוחות? אמר יש מלא לקוחות. במאפייה. אז למה אין פרנסה? אתה שומר שבת? בטח. אוכל כשר? בטח. לא גונב? ודאי שלא. לוקח ריבית? חס ושלום. מאמין בהשם? ודאי. פרנסה מהשם? הכל אצלו. איך אומרים? החפץ חיים עשה וי על הכל. אומר לו, אז למה אין פרנסה? אומר לו, אני אגיד לך למה. כל אישה שבאה לקנות לחם או חלות, יש עכשיו את כל הלחמים על המדף, היא מתחילה לבדוק. זה שבור קצת מהצד, לא טוב. זה יותר מדי אפוי, זה פחות מדי אפוי. זה יצא עקום, זה נדבק בו שחור בתחתית. חצי מהלחמים נשארים, הולכים לפח כל יום. לא מושלמים, עקומים, לא יצא עגול. לא, אנשים לא לוקחים. זה קצת פצוע, זה חתוך, זה מאתמול. לא נוגעים. כל העמל שלי יורד לטמיון. חצי מהיבול הולך לפח. טוב, חפץ חיים נתן לו ברכה, הלך. חלפה איזה שנה, שנתיים, התחילה המלחמה. אנשים מאבדים את הבתים שלהם, פליטים, הולכים ממדינה למדינה, לעיר לעיר, סוסים, חמורים, רכבות, אין מה לאכול, בנקים, הכל על הפנים. מלחמת קיום.
אנשים ברחובות יושנים, בלגן מה שהיה, כמו בסוריה עכשיו. פתאום החפץ חיים פוגש את האופה הזה ברחוב. האופה קורן מאושר. כל העולם בוכה חוץ מהאופה. האופה בא לחפץ חיים, כולו מחייך, קורן מאושר, כבוד הרב! הברכה שלך הצליחה. מה? שואל אותו. אומר, ביזנס איז בומינג. הביזנס, ברוך השם, שוקק חיים. אומר לו, מה? אומר לו, אני אגיד לך מה. לפני המלחמה, כל אישה שהייתה מגיעה מפונקת. זה יש לו עקום, זה שחור, זה לא עגול, זה... הכל הולך לפח. עכשיו אין מה לאכול. אני אביא להם לחם מלפני שבוע, חוטפים במחיר מלא. קרוע, חתוך, חצי, עקום, יותר מדי אפוי, לא אפוי בכלל, הכל תוך שנייה חוטפים. אני שם על המדף, חוטפים הכל. התאשר. מהצרה של כולם, האופה התאשר. זה המעשה שהיה. עכשיו תגידו לי אתם, מה שייך הסיפור הזה לשאלה ששאל אותו התלמיד על הזוהר? בואו נראה מי פיקח פה. נו? בעיני מי? חזק אתה, כל הכבוד. בשנייה הוא פענח. אני אחזור על דבריו. אמר לו החפץ חיים, שהזוהר נכתב אז, לפני 2000 שנה, היו אנשים מחיי מתים, היו אנשים גדולים. בשמיים דקדקו איך אתה עושה את המצוות. שם שמיים, לא לשם שמיים, מסירות נפש, בשלמות, לא בשלמות. כל מיני חשבונות. עכשיו אין כבר כלום. מה יעשו? לא יקבלו אף מצווה. אז גמרנו, אז נגמר העולם. עכשיו כל מה שיש לוקחים. כי אין כבר, אין עכשיו, אין מה זמן להתפנק. אחד בא לסטייפלר ואומר לו, כבוד הרב, מה עם התורה? הכופרים נלחמים בתורה בכל מקום. אומר לו הסטייפלר, אין לך בכלל מה לדאוג על התורה. התורה יש לה הגנה מיוחדת מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הבטיח כי לא תשכח מפי זרעו. אין לך מה לדאוג, תדאג על דברים אחרים. על התורה מובטח שהיא תתקיים. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר שהוא ערב. שואל אותו אחד, אבל למה דווקא בדור הזה? הוא אומר לו, הוא דיבר איתו על הדור הזה, הוא אומר לו, למה בדור הזה השם ערב? ומה עם כל הדורות האחרים? אומר לו, אני אסביר לך למה. כשאדם הולך ולוקח הלוואה ובא מישהו חותם לו ערב, מתי הבנק בא לערב? שעשו את כל מה שביכולתם לאסוף מהאדם והוא לא משלם, באים לערב, לא יאללה, איחר באיזה תשלום ישר באים לערב. מחפשים, איך קודם כל להוציא מהחותם. אבל אם הוא לא משלם, באים לערב. אומר לו, היום בדור הזה, כולם פשטו רגל. אז באים אל הערב. לכן הקדוש ברוך הוא אין לו ברירה. עד עכשיו תמיד היה. עכשיו אין כבר זה, הערב חייב לקיים את ההבטחה שלו. וזה היה לפני 30 שנה. מה נגיד היום? זה בדור של הסטייפלר, אתם יודעים כמה גדולי עולם היו? חזוני שהיה גדולי עולם, מאות של גדולי עולם, מה נשאר היום בעולם? היה לנו כמה גדולי ישראל, לאט לאט הם מסתלקים מן העולם, זהו, נשארו עוד אולי 3-4 זקנים, כולם בשנות ה-90 ומעלה, וזהו זה. זה הבודדים שנותרו מהדורות הקודמים, העולם השתנה לגמרי, זהו. כבר דור חדש עכשיו הכל. מה שקורה היום בעולם, עם כל האלקטרוניקה וכל זה, זה כבר לא אותו דבר. מה שהיה פעם, הרב חיים קניאסקי לא יודע מה זה טלוויזיה, הוא לא יודע מה זה מחשב, הוא לא יודע מה זה... הדברים האלה לא קיימים אצלו במוח בכלל. הם לא יודעים מה זה הדברים האלה, אבל היום זה עולם אחר לגמרי. כל ההפקרות, כל החוסר צניעות, כל מה שהולך בשלטי חוצות, נורא והיום מה שנהיה היום. זה עולם אחר כבר. אם לא יבוא משיח עכשיו, צריכים לשאול את עצמנו בשביל מי הוא יבוא ולמה. הרי כתוב הוא בא לציון גואל,
לשווה פשע ביעקב, לכל אלה שחזרו בתשובה. אבל במציאות שיש היום בעולם כבר כמעט ואי אפשר לחזור בתשובה. תראה מה הולך פה היום. אתה לא יכול ללכת ברחוב. רב חיים קניבסקי, הם חיים הרי בבני ברק. לא, סליחה, רב שח. רב שח אמר לרב אחד ממונסי, לפני 30 שנה, שהוא היה בן 95 בערך, הוא אמר לו, אל תעלה לארץ הקודש, תישאר באמריקה, איפה שאתה חי שם במונסי, שם ענקי ברחובות, אין את הפריצות שיש כאן. בגיל 95, סיפר לי את זה אישית הרב, אומר לי, הרב שח אמר לי, אני לא יכול לצאת לרחוב רבי עקיבא, לפני 30 שנה, עוד שלא היה כל הפירות המגונדרות של היום, כל החציות מיני הצמודות והנעלי עקב וטון של איפור, וגמרה על עצמה את כל הדיוטי פרי. לא היה את הדברים האלה. מה היה? זה מה שאני אומר. לא היה את הדברים האלה לפני 30 שנה. זאת אומרת, הרחוב רבי עקיבא שהוא דיבר עליה, הרב שח, לפני 30 שנה היה פי 100 יותר טוב מהיום. והוא אמר לו, תשאר שם, שם אין את מה שיש פה. זאת אומרת, אני בגיל 95, מי בגיל 95 בכלל מסתכל מה יש ברחוב? אני לא יכול לצאת לרחוב רבי עקיבא, זה המילים שלו. אז אני שואל, בסוף שיבוא המשיח, מה יהיה? מה? אנחנו משתדלים, רוצים להיות צדיקים, אבל איך אומרים, השעור שבא ישראל הולך וגדל. אז אם לא יבוא עכשיו, למי יבוא? הרי כתוב, ורבים מישני עפר יקיצו. אומרים חז"ל, רבים, אבל לא כולם. יש רשימה של אנשים שלא קמים בתחיית המתים. אותו דבר בגאולה. כתוב, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. מה זה אחרית כראשית? כמו שהיה ביציאת מצרים, 20% יצאו, 80% לא. ככה הולך להיות בסוף, אחרית כראשית, חס ושלום. משמע, כמה יש היום בעולם? כמה? 13.2 מיליון יהודים. כמה מתוכם דתיים? בדיוק 20%, במקרה הטוב. כולל כל סוגי הדתיים, לא רק חרדים. 20% מקסימום. באמריקה יש 6 מיליון יהודים, 600 אלף מהם מגדירים את עצמם דתיים, ואני אומר לכם, הלוואי שיש 200 אלף. הלוואי, אני מאוד מופתע אם כן. מה עושה את האדם דתי? מי יכול להגיד לי? אם מישהו שואל, הבן אדם, שואל אותך, רובן, תגיד, רובן הדוד שלך, הוא דתי או לא? איך תדע אם לענות כן או לא? מה באמת הם ההגדרות? בואו נעשה רשימה של 10 הקריטריונים שמעבירות אותך מחילוני לדתי. אין אדם בעולם ששומר תורה ומצוות את הכל. אין. יש אדם ששומר הרבה, אבל את הכל? יש אדם שאין לו גאווה, יש אדם שאף פעם לא כעס, יש אדם שהוא לא מתעצל, יש אדם שאין לו בעיות באמונה, יש אדם שפה ושם לא חילל שבת, אין כזה דבר. אז אם ככה, אף אחד לא דתי. מה? לא שומע. ניצוץ יש בכל אדם, גם ברשעים הכי גדולים, אבל זה לא הופך אותם לדתיים. הבנת? השאלה, מה, אם עכשיו שואלים אותך על אדם פלוני, הוא דתי או חילוני? איך תדע אם לענות כן או לא? מה הם הדברים שאתה בודק? הרי אין אדם מושלם. אם תחפש שלמות, אף אחד לא דתי. זה אתם מבינים, כן? מה יגרום לך להגיד שהאדם הזה דתי? שמירת שבת ודאי. בלי זה אי אפשר להיות דתי, נכון? מה עוד? יש הרבה אנשים שואפים לשלמות ואין להם אפילו אחוז. אז מה זה אומר? שהם דתיים? טהרת משפחה, זה היסוד של המשפחה היהודית, חייב שיהיה גם את זה. אכילת אוכל כשר, ודאי, אדם אוכל טרפות וזה, אז הוא לא, במזיד אני מדבר, לא בשוגג. בשיטה, במזיד, אוכל כל מיני דברים לא כשרים. הוא לא יכול להגיד שהוא דתי. מה עוד? אז נגיד אדם שהוא שומר שבת, טהרת משפחה, אשתו מתלבשת צנוע, הוא אוכל כשר, מניח תפילין, בא לבית כנסת, אבל יש לו מידות נוראיות. אז הוא לא דתי?
גאפתן, כעסן, צר עין. אז אפשר להגיד שהוא דתי או לא? הוא טווס, טווס. מזלזל באנשים, כולם בשבילו כקליפת השום. אז אפשר להגיד שהוא דתי או לא? הוא הרי שומר שבת, מה? אז אני אגיד לכם למה אני שואל את השאלה הזאת. אני פעם הייתי יותר תמים מהיום. גם היום אני תמים. כלומר, עובדים עליי כל הזמן, אבל קצת פחות מלפני 10 שנים, וקצת עוד יותר פחות מלפני 20 שנה. איך אומרים? ככל שהשר מלבין, חווינו על בשרנו כבר הרבה. היום אני כבר יודע דברים שלא ידעתי לפני 10 שנים. למשל, אני פעם חשבתי שאם בן אדם כתוב עליו דוגמה אב בית דין, חייב שהוא יהיה צדיק, תלמיד חכם, ירא שמיים, מה? אם זה לא יהיה, אז מי כן, נכון? אני גם חשבתי שהם כתוב על מישהו דוגמה דיין, או ראש כולל, או ראש ישיבה, או רב בית כנסת, או אחד שעושה גיורים. חשבתי לתומי, אלה השמנה והסלטה של העדה החרדית, נכון? אז אני אספר לכם מעשה שהיה. תבינו מזה כמה העולם הזה רקוב. לפני 3 חודשים, יש לי איזה תלמיד, בן אדם באמת טוב, צדיק, הוא נהיה גם דרשן מצוין, והוא עתידו עוד לפניו, הוא רק 2 דורש. קוראים לו הרב ירון רובן, הוא בפלורידה, הוא נותן דרשות גם בעברית, גם באנגלית. תותח על. הוא היה משהו גדול מאוד בוול סטריט, יש וידאו שלו, הוא היה מדבר בטלוויזיה האמריקאית, היו שואלים אותו בטלוויזיה לעיני מיליוני אנשים, איך הבורסה תהיה, מה יעלה, מה ירד, מניות, הוא היה גאון מאוד במניות. הוא היה גר באיזה בית במנהטן, שווה אולי איזה 10 מיליון דולר, הלכתי לשם קומה 60 בשמיים שם של וול סטריט, אתה לא יכול להיכנס לרחוב, מעלים את הרחוב, את הכביש, הבטחה, כלבים, איך אומרים, חי את העולם הזה במטבו. עזב את הכל, חזר בתשובה, הוא ואשתו, למד רציני כמה שנים, ונהיה דרשן, ומחזיר כבר הרבה אנשים בתשובה, ברוך השם. יום אחד הוא אומר לי, תשמע, יש כאן איזה אחד, אתה לא תאמין. הוא מזמין נוצרי מיסיונר, מגדולי המיסיונרים הנוצרים. הוא מזמין אותו לבית הכנסת שלו לתת דרשה. אמרתי לו, זה כנראה רפורמי, לא? הרב הזה. אומר לי, מה פתאום רפורמי? הוא קורא לעצמו אורתודוקסי, מודרן אורתודוקס, המצאה אמריקאית, מודרן, יעני אורתודוקסי, אבל מודרני. אומר לי, זה דיין, זה עושה גיורים, והגיורים שלו מקובלים על ידי הרבנות בישראל, הוא אומר לי. אמרתי לו, והוא מזמין נוצרי מיסיונר לבית הכנסת לדבר? איך זה יכול להיות כזה דבר? זה יערג ולא יעבור כזה דבר. מי שמסית אנשים לעבודה זרה, נצרות, זה שמרחם, ומביא כאחד שמנצר יהודים ומשפיע עליהם להאמין באותו האיש לתוך בית הכנסת, מביא תועבה לביתי, איך אחד כזה יכול להיות דיין? אני בתמימותי, אני שואל אותו, אומר לי, זה בדיוק מה שאני אומר. שלחו לו מכתבים, רבנים, מחאות, מצפצף על כולם. ואותו מיסיונר נוצרי שהוא רוצה להביא אותו, כותב בספר שלו, היהודים הם מוצצי דם. כולנו צריכים להתפלל על נשמתו של היטלר. ככה כתוב בספר שלו, הוא מראה לי ציטוטים מהספר שלו. הוא אומר, אני גם שלחתי את זה לדיין הזה. שלחתי לו את הציטוטים, שלא יגיד לו ידעתי. כמה שאני שולח לו יותר ראיות, הוא יותר מקשה את אורפו. כמו פרו, בדיוק. זה יחליט מי היהודי, מי לא הנבל הזה. בקיצור, מה לא עשינו כדי למנוע, וכמה אתם חושבים הוא משלם לו לדרשה? 100 דולר. מי אמר 100 דולר? אללה, אתה גדול אתה. כמה הוא משלם למיסיונר הזה שמביא עכשיו, בא לשכנע יהודים להאמין ביושקה? כמה הוא משלם לו על השעה דרשה שהוא יבוא ידבר בבית הכנסת בפלורידה? כמה? אתה מתחיל להתעורר. 10,000 דולר, נו? בין 30,000 ל-40,000 דולר. כמעט כמו שמשלמים לי לבוא לכאן היום. שומעים? מה לא עשינו למנוע את זה? הוא לא מסכים.
עד יום לפני ההרצאה, הוא נלחם בשיניים. בסוף מי ביטל את הדרשה? הגוי. מישהו התקשר לגוי, אמר לו, אם אתה תבוא לשם, אני לא יודע מה, לא יודע מה הוא אמר לו, אני ארוג אותך, אני אפוצץ את המקום, אני אפוצץ אותך, לא יודע מה. הגוי פחד, ביטל את האירוע. עכשיו הייתם חושבים, טוב, טיפסת על עץ גבוה, התבטלה הדרשה, לפחות עכשיו תשתוק. עוד חודשיים הוא לא הפסיק לנבוח, הנבל הזה. עוד חודשיים, יום-יום, כותב באינטרנט, מאשים תהו, מאשים אותי שביטלנו את הדרשה. הוא בכה שהמיסיונר הנוצרי הזה לא בא לדבר לקהל שלו, כאילו שחס וחלילה השם ביטל לנו את מתן תורה. ככה הוא בכה. וזה הרבנות פה בישראל מקבלת את הגיורים שלו. בושה לחרפה, הם לא יודעים עליו, הם בתמימות. הוא אומר להם, אני אף בית דין. הם האמינו לו, אורתודוקסי. זה שאדם עבר את הבחינה, זה לא עושה אותו. לכן אני אומר לכם, רבותיי, היום המילה דתי או חרדי, זה הכל סתם בובה מייסס. אדם יכול להיות עם זקן, פירות, כובע, לא יודע מה. והאידיאולוגיה שלו רקובה לחלוטין. אדם יביא אדם שמסית לעבודה זרה אליו לבית הכנסת? אדם אמיתי שהוא ירא שמיים היה מת, ולא מכניס אדם כזה לדבר לקהילה שלו. מת! גם אם היו מפטרים אותו על גופתי המתה. מי היה? איזה גדול העולם היו מכניסים אדם כזה לבית הכנסת בכלל? שהוא, כל היוטיוב מלא בדרשות שלו על יושקה. שואלים אותי למה אני אוהב אותו כל כך. זה כל הדרשות שלו. ושואלים אותו, למה אתה מביא אותו? מה, חסר דרשנים יהודים? מה הוא אומר? מוטיביישנל ספיקר. הוא יעורר את המוטיבציה. מוטיבציה למה? ללכת יותר מהר לגיהנום? למה הוא יעורר את המוטיבציה? זאת אומרת, אני שואל אתכם עכשיו שאלה. יהודי בעל תשובה פשוט, חודשיים שומר שבת. התחיל להניח תפילין, עוד בבית מתפלל. התחיל לאכול כשר, הוא עוד לא יודע אפילו. ואותו אחד שקורא לעצמו דיין, מי עדיף בעיני השם? יש בכלל ספק? יש בכלל ספק? הבנתם מה הולך פה? לכן השאלה שלי היא מי יוכל, על מי אפשר לשים חותמת דתי? שומר שבת חייבים, אוכל כשר חייבים, טהרת משפחה חייבים. אדם ששומר את שלושת אלה אבל הוא גנב ידוע, עושק את הציבור, מלווה ולא משלם, גונב מהממשלה, גונב מכל מקום שרק יכול. אבל הוא בא לבית כנסת או אפילו תורם, אפשר לקרוא לו דתי או לא? בתורה שלי כתוב מי יעלה בהר השם, נקי כפיים ובר לבב. זאת אומרת, הדתיים האחרים שהם לא נקיי כפיים ואין להם לב נקי, לא יעלו בהר השם, לא יזכו להיגאל. בתורה שאני מכיר כתוב ובא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב. לא לאנשים כאלה, נואפים, גנבים, רמאים, חללי שבת, אליהם הוא לא בא. הוא רק בא למי שיחזור מפשעו. ופשעו, הכוונה לפשעים העיקריים נגד השם. כמובן, אין אדם מושלם, זה ודאי, אנחנו מציאותיים, אנחנו יודעים שביום שיבוא משיח, גם אם אתה מוחזק לצדיק גדול, הוא כבר ימצא בך משהו. אבל יש הבדל בין הוא מצא בך כמה עבירות פה ושם, לבין אם אתה רקוב מן היסוד. בעצם זה שהלכת לאוניברסיטה ולמדת שם ונהיית תמה כמו אלה ששם, ואתה מזמין נוצרי אליך לבית הכנסת, כל הריקבון הזה שדפק בך, נדבק בך מתרבות הגויים, האם זה יעזור לך שאתה שומר שבת? האם זה יעזור לך שאני יודע מה, למדת קצת תורה? איך תוכל לעמוד בפני משיח? איך? שיבוא משיח, מה תבוא? מה תגיד לו? אני כך וכך? משיח יגיד לך, אתה האדם הכי טמא בעולם, הבאת אחד שרוצח נשמות ישראל אליך לתוך בית הכנסת? נלחמת על זה, מסרת על זה נפש, אתה לא מתבייש? אתה קורא לעצמך ירא שמיים? מזה אנחנו צריכים ללמוד, רבותיי. אתה יכול להיות אדם קטן, אבל בעיני השם אתה אדם גדול. אתה יכול להיות כביכול בעיני הציבור אדם גדול, בעיני השם אתה אפס אפסים. יש שני סוגי רשעים, זמננו אוזל, נסיים בזה. תזכרו את זה, יש שני סוגי רשעים. יש רשעים של מגדל בבל, ויש רשעים של דור המבול.
מה ההבדל בין דור הפלגה לדור המבול? שני סוגי רשעים. למה התורה צריכה לדבר בהרחבה על הסוג הזה ועל הסוג הזה? גם היום שום דבר לא השתנה, עולם כמנהגו נוהג. יש רשעים בתאוות, תאוות החומר, יש אוכל לא כשר, אוכל. יש עכשיו עסקאות בשבת להרוויח כסף, הולך. למה? תאוות החומר. ויש רשעים באידיאולוגיה. דווקא בהם תרבות יוון, כוחי ועוצם ידי, חיל האוויר, הרמטכ"ל, ראש הממשלה, אובמה יציל אותנו, עכשיו טראמפ יציל אותנו, כדורגל זה החיים, קוקה קולה זה טעם החיים. זה רשעים באידיאולוגיה. יש רשעים באידיאולוגיה, יש רשעים בתאוות העולם הזה, ויש רשעים שהם גם זה וגם זה. זה ברור שזה הכי גרוע. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה, איזה רשעים יותר גרועים בעיני השם? רשעים באידיאולוגיה או רשעים בתאוות החומר? למשל, אדם עכשיו שאוכל אוכל לא כשר, האם זה אומר שהוא לא מאמין בהשם? לא. אם עכשיו תחבר אותו למכונת אמת, תגיד לו, אתה מאמין שיש השם אחד? ודאי. הוא ברא את העולם? ודאי. המכונה מראה שהוא דובר אמת. אתה מאמין שהתורה מהשם, קיבלנו אותה לעיני מיליוני עדים בהר סיני? ודאי. משה אמת? ודאי. תורתו אמת? ודאי. יש עולם הבא, גן עדן, גיהנום? ודאי. אז למה אתה אוכל חזיר? מה אני אגיד לך, כבוד הרב? הייתי רעב, לא היה אוכל, לא עמדתי בריח. המנגלים וזה של הגויים בפורטן ג'ולאי, איזה גוי אחד הציע לי, קריס. אכלתי. יש איזה אחד אומר לי, כבוד הרב, אני לא אוכל לא כשר. אמרתי לו, הרגע ראיתי אותך יוצא ממסעדה סינית של גויים, מה אתה אומר לי לא אוכל כשר? הוא אומר, כן, כבוד הרב, אני אכלתי עוף, לא אוכל חזיר. אמרתי לו, איזה עוף, נבלה, מה, הרגו אותו ככה, וזה מה, זה עוף שחוט. או טריפה, או נבל. אחר כך אני אומר לי, טוב, ואם אני אוכל עכשיו רק, נגיד, ספגטי או יטריות וזה, אני אומר לו, באיזה שמן מבשלים את זה? בשמן שבישלו חזיר לפני שנייה, מה, באיזה מחוות? אחר כך ראיתי שזה לא עובד. אמרתי לו, בוא אני אגיד לך משהו. אני מוכן להתערב איתך שאם תיכנס עכשיו למטבח של המסעדה הסינית הזאת, ותראה את כל הסינים שם עובדים, תראה שהם אוכלים שם עכברים וחתולים וכלבים. אומר לי, מה? אני אומר לו, מה, אתה לא יודע? זה המאכל העיקרי בסין, בתאילנד, מה אוכלים? אוכלים שם כלבים, אוכלים שם חתולים, אוכלים שם עכברים, חולדות, חותכים אותם, מתגנים אותם במחבת, באותו שמן, בהפסקה שלהם, או שנגמר היום, הם מתגנים את החתולים שלהם, מה? מה חשבת? מה? מבחינתם אין הבדל בין חתול לפרה או לרוף. הסיני לא מבין, הוא אוכל ג'וקים ותולעים, ככה הם קונים את זה בסין, בשוק. במו עיניי ראיתי אחד שלח לי סרט, הוא בא עם כוס, הוא שם לו תולעים וג'וקים, הוא שלם לו והוא אוכל אותם ככה, הם זזים לו בתוך הפה. אז מה אתה מצפה שאחד כזה יאכיל אותך יטריות? אומר לי, בלי נדר, אני גמרתי, הוא אוכל לא קשה. הבין! עד שאתה לא מלמד אותם את הדברים, הם לא חושבים, עיניים להם ולא יראו, עיניים להם ולא ישמעו. אז אני שואל, ובזה נסיים, איזה רשעים יותר גרועים? באידיאולוגיה או בתאוות? שאדם עכשיו נכשל עם אישה, הוא אומר, תאמין לי, אני הצטערתי אחרי זה. מה, אני יודע, יש השם, הוא רואה אותי, עין רואה, אוזן שומעת, וכל... תאמין לי שאני אוכל את הלב על זה, תאמין לי שהלוואי שזה לא היה קורה. יש לי, איך אומרים, רשעים מלאים בחרטות. אבל באותה שנייה, היה לי חולשה, נפלתי. או אדם שכל היסוד שלו זה מרידה בהשם. אוניברסיטה. אם לא יהיה לך תואר, איך תתפרנס? אם לא יהיה צבא, איך נחיה? זה החיים שלו, השם לא קיים בעיניו בכלל. סתם יש לו כיפה בגודל של מטבע. ואני משחק אותה דתי, וכל האידיאולוגיה שלו רקובה. הכל כוחי ועוצם ידי, שום דבר לא השם. זה שהיה עושה לי דיסקים באמריקה, מספר לי סיפור. אומר, החלטתי למכור את הביזנס. באו אליי שני חרדים, אבא ובן, אנשי עסקים, רוצים לקנות את העסק.
אמרו לי, המחיר שאתה משלם, מבקש על העסק, לעומת, לעומת מה שהביזנס מכניס, לא מצדיק. אז הוא אמר להם, אבל הביזנס הזה זה לא רק ביזנס, זה גם עסק רוחני. יש את הרב הזה, והרב הזה, והרב מזרחי, וזה, ואנשים חוזרים בתשובה, ואנחנו עושים דיסקים, ואתה יודע כמה טלפונים אנשים מטלפנים לפה, ואומרים שהתחזקו וזה. מה אומר לו החרדי? זה טוב בשביל הסיפורים, אבל תכלס, ביזנס. אומר לו, אנשים חוזרים בתשובה בזכות הביזנס הזה. במקום שינשק לו את היד 500 פעמים, אומר, יאללה, בסדר, סגרנו. לפחות יהיה לי חלק בלהציל נשמות. נכון או לא? אני אעצר דיסקים, יהודים יחזרו בתשובה, יהיה לי בזה זכות. הוא גם ככה מלא בכסף אותו אחד. זה לא שעכשיו הוא תלוי בעסק הזה. הוא רוצה שלבן שלו יהיה תעסוקה. מה הוא אומר לו? This is good for the books. זה טוב בשביל הספרים. זאת אומרת, יש תורה שבספרים, ויש תורה במציאות. וזה דבר והיפוכו. ויש לו זקן שמטטה את הרצפה שהוא הולך ברחוב. הבנתם? זה נקרא רשע באידיאולוגיה. ויש רשעים של תאוות החומר. עושים עבירה ונכשלים ואוכלים את הלב אחר כך. אחר כך באים, יום כיפור, בוכים, חטאתי, אביתי, פשעתי וכו'. מי יותר גרוע? מה אתם אומרים? לא שומע. קודם כל, יפה, קודם כל רשע באידיאולוגיה אף פעם לא מתחרט, כי זה האמת שלו. אז אין לו שום חרטה על כלום, כי מבחינתו זו הדת. זו הדת. גם כשהוא אומר, אם לא תלך לאוניברסיטה, איך תתפרנס? ככה הוא מלמד בדרשות שלו. זאת אומרת, הוא אומר לבחור, תעזוב את הישיבה, תלך לאוניברסיטה, כי אם לא, לא יצא ממך כלום. זאת אומרת, בלי אוניברסיטה, השם מוגבל, לא יכול להכיל אותך. תמות ברעב, זה כפירה הכי גדולה שיש. אתה יכול להגיד לו, תעשה השתדלות, מצווה להשתדל, השם אמר להשתדל, אז אם יהיה לך אולי איזה תואר, אולי זה באמת יביא לך עבודה ויהיה לך פרנסה. אבל אם תפתח בהשם, אם תפתח בהשם, אתה יכול לעמוד בזה בעצמך. בלי כל זה, אבל הוא לא אומר לו ככה, הוא אומר לו, אם לא תהיה שם, לא תתפרנס. מה יצא ממך? זאת אומרת, ככה הוא מלמד את הילדים שלו, ככה הוא מלמד את התלמידים שלו. זמננו עזל, אמרתי לכם, יש עוד דרשה בשבע וחצי, מי שמעוניין, רחוב מקלף 16. תודה רבה, אשריכם שבאתם פה לשמוע כל יום דברי תורה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.